מה זה קשור לסטטוס קוו לבדוק תעודת זהות? מה זה קשור לסטטוס קוו לשתות מים מהברזייה בהר? מה זה קשור לסטטוס קוו להכניס חומרים? מה זה קשור לסטטוס קוו שאם יש לי כיפה, איך זה משנה את הסטטוס קוו? הכי קל לבוא לבית המשפט ולהגיד לו, העובדות לא נכונות, אין הבחנה, אנחנו לא באמת מתייחסים לכיפה ופאות ושביס, אנחנו לא עושים את כל ההפרדות, אין תור נפרד. כנראה שהוא דיבר על איזה הר אחר, הרי איזה ראיה יותר מובהקת משוטר שאומר לבן אדם, אתה רוצה להתהלך חופשי, תוריד את הכיפה. צריך רק להגיד להם, תגזרו את הפאות, ואנחנו במשטרים אפלים. בג"ץ מחק עתירה של עמותת שוחרי הר הבית והמקדש, לפי בקשת העותרים, הם ביקשו שהליכי הבידוק בכניסה יעשו באופן שווה, לא לפי דתיים וחילונים, לא אנשים עם כיפה, כל מי שמגיע להר הבית, ואנחנו יודעים את זה, אנחנו עלינו, כיפה מקבל יחס אחר, השופט יצחק... יחס רע יותר. יחס רע, כלומר מעכבים וכולי, כדי לא לזה, והשופט יצחק עמית קובע שוב, אין מקום להתערב בשיקול דעתה של המשטרה. משכן, אפשר להתערב בשיקול דעתה של הממשלה במתווה הכותל. זה כן, סבבה. אני רוצה להגיד על זה משהו. יש לי פה דבר והיפוכו לומר. מצד אחד, סוף סוף בית המשפט אומר, אנחנו לא מלכי העולם שיכולים לשפוט הכל. לא הכל שפיט, אנחנו משאירים את זה למשטרה. מצד שני, מתי הם עושים את זה? כשזה נוגד את האג'נדה השמאלנית חילונית שלהם. זה צביעות והיפוכה. אני רוצה לדבר על יהודים וערבים. אני רוצה להזכיר שוב שאנחנו טוענים פה, שאני אומר לכם הרבה שנים שבית המשפט העליון מפלה באופן שיטתי יהודים ודואג לזכויות של הערבים. אפשר לראות את זה באין ספור דוגמאות. הר הבית הוא אחת הדוגמאות החמורות מכולן, המגעילות מכולם, שבהם יהודי צריך להתחפש ולהתחפש לגוי כדי לקבל זכויות של ערבי. בבית המשפט העליון, זה פשוט מביש מה שאתם עושים. אל תספרו לנו על שוויון, אם אתם לא באמת מתכוונים לזה. האייטם היה על זה שהאפליה היא בין דתיים לחילונים. פעם כבר שבדקתי גם כן נכון. כן נכון, קראתי אותו, אבל אני קראתי את זה. זהו האייטם, האייטם לא על אפליה בין יהודים לערבים. ברור שיש, כי יש אפליה הזאת מובנית. אלא בין יהודים שנושאים מה שמכונה סממנים דתיים, שזה פאות, תפילין, כל הדברים האלה שצערנו אסורים בהר הבית, הם אסורים, אסור לעלות להר הבית. כרגע. עם כיפה? עם כיפה, עם תפילין. ככה, בגלל הוואקף, אני יודעת למה. לא, זה לא אסור, מותר לעלות עם כיפה. זה לא בסדר. אתה יודע מה, אני אמנית עד הסוף, זה לא בסדר. אבל כרגע, כל עוד אני שופט במדינת ישראל ולחוקים בעלייה להר הבית, אין ספק שהמשטרה יש זכות לבדוק יותר יהודים שבאים הדברים שם שבית הר הבית. רגע, אני אשאל אותך שאלה, אז רגע, אני אשאל אותך, אני אלך בהיגיון שלך, אני מסכים. זה לא היגיון, זה הידיעה. רגע, לא, הידיעה אומרת, מה בעצם בית המשפט אומר? בית המשפט אומר, אנחנו סומכים על המשטרה. אל תכעסי. הקולסטרול עולה. אבל זה הידיעה. זהו, אני יכול להגיד משהו קטן? שנייה, לא, אני רוצה למסגר. זה הפעם היחידה של יהודים דתיים עושים racial profiling, והם בג'נונה. כל מזרחי שישב אי פעם על ספסל ועשו לו racial profiling, ברור לי, הוא כיפה. אז עכשיו עושים racial profiling. אתם לא, תשימו לי בשתכם, לא מצליחים להגיד מילה, הבנתי את כל... החוקים מראש בעתים. דנה, הבנתי שחוקים... לא בית המשפט השם. אה, שימון, החוקים גזענים. חברים, אי אפשר לסיים, אתה מדבר על racial profiling, והבנתי את החוקים. למה שתכם, שאתם באים מהאגף השמאל, לא מסוגל להגיד מילה על הדבר המגיל הזה? תודה רבה. הנה, תן לנו שאלה. אני אומר שצריך לך... הוא לא נתן סיים. שאתה חשוטקן, דבר. לחסל את הפרקטיקה הזאת נגד כולם, נקודה. תודה רבה. ואתה, במקום בלבל את...